שלום חברים, אני ליהי, אני רוצה לעשות לכם סרטון על 5 הצבעים. ורוד, צהוב, ירוק בהיר, כחול ואדום. זה 5 הצבעים שאנחנו רוצים היום ללמוד. אוקיי, איזה צבע נתחיל? רוצים נתחיל בכחול? נתחיל בכחול. איזה צבע זה כחול? בלו. תחזרו אחריי, בלו. צבע כחול באנגלית זה בלו. נניח בצד, לחכות. אחר כך נעשה את חזרה. ירוק בהיר. איזה צבע יש? גרין. תחזרו אחריי, גרין. נניח בצד, זה מוכן. 2 מוכנים בינתיים. ורוד, תחזרו אחריי, פינק. ורוד, תחזרו אחריי, זה פינק. עוד 2 צבעים. אדום. רד, תחזרו אחריי, רד. ואחרון, צהוב. ילו, תחזרו אחריי, ילו. אז בינתיים למדנו את 5 המילים, ועכשיו אנחנו עושים את החזרה. אוקיי. עכשיו, איזה צבע זה? רגע, איזה צבע זה? נכון מאוד, גרין. עכשיו, איזה צבע זה? נכון מאוד, ילו. טובים. איזה צבע זה? נכון מאוד, פינק. איזה צבע זה? נכון מאוד, צבע רד. זה רד, האדום. צבע זה. בלו, נכון מאוד, בלו. אז בינתיים למדנו את 5 הצבעים ועשינו את החזרות והכל. אז ביי, נמשיך בסרטון הבא ונוסיף עוד צבעים של 5. ביי.